הדגדוג מציל את המצב. זה היה יום מאוד עצוב למר דגדוג. בדרך כלל הוא טיפוס עליז, אך הבוקר הוא עדיין לא חייך. איש לא מחבב אותי עוד, ואני רק דגדגתי אותם קצת. קצת? הידעתם כמה אנשים מר דגדוג דגדג אתמול? ראשית הוא דגדג את מר מסמר הנגר. אחר כך דגדג את גברת קמח האופה. די, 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 מר דגדוג! אחר כך דגדג את גברת ביישנית בדיוק שעמדה לומר דבר מה. באמת? אני עומדת לומר משהו? להתראות. וכך זה נמשך כל היום. מר דגדוג לא יכול היה להפסיק לדגדג אנשים. עד שלבסוף לכל האנשים נמאס. די, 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 די. טוב, למי אכפת? לא רחוק משם, חן שיחקה בכדור החדש שסבתא קנתה לה. אופס! מר קצר, מר קצר, האם תוכל לעזור לי בבקשה? ודאי שאני יכול, אני משיב לך את הכדור בתוך שתי שניות. עוד רגע, אני כבר כמעט שם. תפסתי אותו. היי מוכנה למטה. אוי, תודה רבה מר קצר. אוי, לא, אני תקוע. הצילו, הצילו. היכן אתה מר קצר? למעלה. היכן? אני כאן, כאן למעלה. למרבה המזל, כמה מחבריה של חן היו בסביבה. אני יודע בדיוק מה אפשר לעשות. או, תודה רבה, מר קפיץ. ידעתי שתחשוב על משהו. הבעיה היא שקשה לי לתפוס את הגזע. לי יש רעיון טוב. תודה רבה, גברת קסם. ידעתי שתחשבי על משהו. רעיון יפה, גברת קסם, אבל אני עוד נמצא על העץ, לא? כולכם לזוז הצידה. מר חזק הגיע להושיע. או, שלום מר חזק היקר, ידעתי שאתה תחשוב על משהו. או לא, עצור, בבקשה תפסיק, אם לא אני אפול. טעים, זה ממש טעים, טעים מאוד, ממש טעים. שמישהו בבקשה כבר יוריד אותי מהעץ הזה. יש לי רעיון מצוין, אמרה לפתע גברת קרן שמש, וכולם הקשיבו. יוהו, שלום מר דגדוג. מר דגדוג, עזור לנו. בקשר למר קצר, אתה מבין? הוא תקוע על העץ. ומכיוון שביקשו שיושיט יד לעזרה, הוא הושיט. או, תודה מר דגדוג, איני יודע מה הייתי עושה בלעדיך. מה היו כולם עושים בלי מר דגדוג? וכולם הסכימו. כל הכבוד, כל הכבוד מר דגדוג, כל הכבוד. הוא תמיד עוזר בעצרה. ולאות הוקרה, הם הרשו לו לדגדג אותם. רק הפעם.